אהלן, ברוכים הבאים. טוב, אז זה המדענייה הטבעונית עונה הראשונה בישראל, כמו שצריך. מדעני שכונה ברילי. המצבת המבורכת שלנו, מלין, עשתה פה ניסים ופלאות מהחלל הקטן הזה. ניסינו קצת לשדר מאירופה, קצת טיפה יוקרתיות, טיפה צבעי ככה משוגעים, כדי באמת לתת לחבר'ה הטבעונים שבינינו. מרגשה שיש להם מקום שהוא שלהם, שהם יכולים לבוא ולקבל כל מה שהם צריכים וכל מה שהם אוהבים. אז באמת אלין ככה חשבה איך לגרום לאנשים להרגיש מצד אחד איזושהי יוקרה, מצד שני טיפה יותר נגישות, טיפה יותר שוק וצבע ואווירה, ואני חושב שיצא תוצאות מדהימות, אני בטח יכולים לראות. אז במקום הזה אנחנו עושים כל מיני דברים, מסנדוויצ'ים, סלטים ותבשילים טבעוניים ועד תחליפי חלב, תחליפי בשר, מוצרי שוק כמו שקדים, אגוזים, תמרים, חמאות, שמנים, קמחים, כל מה שצריך כדי שיהיה עם מה לעבוד. בנוסף, המקום הזה ישמש אותנו כאיזשהו נקודת תרבות, יהיה פה סדנאות, הרצאות, סדנאות שף טבעוניות ועוד כל מיני דברים נחמדים. אז זהו, תקימו, תבואו, תהנו, וכל הכבוד לאלין שעשתה פה עבודה מטורפת, יפהפייה, ויאללה, חמוד הבא, אנחנו מוכנים.